שלום, שמי יונתן דורון, אני ליד ווב דבלופר בסטארט-אפ בסטלט, ובזמני הפנוי אני כותב מאמרים שעוסקים על התפר בין חוויית משתמש לפיתוח פרונט-אנד. בהרצאה שאני הולך להעביר, אנחנו בעצם נתעסק במיקרו-אינטראקציות, שהם רכיבי UI מעניינים צבעוניים ומונפשים, ועל ההיבטים שלהם, על חוויית המשתמש. המטרה העיקרית של ההרצאה היא שמפתחי פרונט-אנד, זה יהיה להם קצת יותר במחשבה, כשהם באים לפתח ממשקים ומוצרים, מה זה בדיוק המיקרו אינטראקציות ואיך ניתן לשלב את זה באותם מוצרים. מדוגמאות מפייסבוק, מטוויטר וממדיום, אנחנו נסתכל שיקבל קצת יותר פרספקטיבה מה זה בדיוק הדבר הזה, וגם ננתח איזושהי דוגמה מסוימת, כדי לראות שזה באמת לא כזה מפחיד כמו שזה נראה, ולגמרי אפשר לקחת את זה ולהתחיל לחשוב על זה ולממש את זה גם בעבודה היומיומית שלנו. זה הסיפור.